הסרטון הזה והשיחה שלי כרגע מופנית לכל אותם האנשים שמרגישים שיש להם המון רעיונות, שיש להם המון יצירתיות ככה בבטן, אבל זה לא בא לידי ביטוי. ואני רוצה לשתף אתכם שפעם, עד לא מזמן, או לפעמים בתקופות מסוימות, הייתי גם כזו. זאת אומרת, אני טיפוס מאוד יצירתי, אני ממש, זה החמצן שלי, לייצר דברים חדשים, ליצור יש מאין. ופתאום קלטתי את עצמי שרשום לי על הדף 20 דברים, ואולי אחד מהם אני מצליחה לעשות ממנו חצי. אז משהו פה הרגיש לי תקוע, משהו הרגיש לי חסום. וכשניגשתי להכיר את השיטה הזאת של חמשת הגופים, וגיליתי כמה היא נפלאה וכמה יש בה גוף אחד שמטפל בדיוק בדבר הזה. הגוף הזה נקרא גוף המין. גוף המין הוא בעצם שוכן באזור הזה של האגן. באזור הזה שבו בעצם נמצאות החוויות הילדות הראשונות שלנו, וגם נמצאת בו בעצם אותה האנרגיה של היצירה. גם האנרגיה המינית וגם האנרגיה של היצירה. ואם משהו באזור הזה חסום, ממש האנרגיה עומדת, תקוע, לא זז, יש לזה סיבה. הייתה כנראה חוויה או כמה חוויות שגרמו לאזור הזה להיות בסוג של קיפאון. החדשות הטובות הן שאפשר לשחרר את זה, כמו שקורה לי פה ממש לנגד עיניי עם האנשים שמגיעים אליי לטיפול. אני אשמח להציע את זה גם לכם. אני בעצם מזמינה אתכם למפגש אבחון. באבחון אנחנו בעצם מגיעים לשורש של אותה הרגשה שאתם חווים, של אותה הרגשת תקיעות או הכמעט יוצא לפועל, ואנחנו בעצם מטפלים בה, ממש מטפלים בה לעומק. בנוסף, באבחון אני עושה סריקה אנרגטית, שבסריקה הזאת אנחנו ממש יכולים, אני יכולה להרגיש איפה נמצאת החסימה העיקרית שלכם, ואני מראה לכם את הדרך איך אפשר לפתוח את זה, איך אפשר לשחרר את זה. ואני רוצה לקבל אתכם בלב פתוח לכל מי שרוצה לפתוח את הערוץ של היצירתיות, להזרים ככה את האנרגיה ולהוציא דברים לפועל ולא להשאיר אותם רק בגדר רעיון יפה או מחשבה יפה. העולם זקוק ליצירות שלכם ממש, אז צרו איתי קשר ותבואו.